פרסי זהב, ועל סיפון האונייה טווס יפה זנב, שלוש שטרנים באונייה ומפרסי זהב. הלו? שלום, הגעתי למורה דלית? מדברת? את דלית? כן, מי זו? מי זו? מי את? מה את בכלל? מי הסמיך אותך? יש לך תעודת יושר? מי זו? אני סתם עוד איזה מטומטמת אחת שנתתי לך לקחת את הבת שלי ולעשות ממנה סמרטוט. סליחה? לא יעזור לך לבקש סליחה. הבת שלי בוכה. הבת שלי אומללה. אין לה אושר יותר. אני אדבר עם המנהל, עם ראש המועצה. את גמרת את הקריירה. את לא תלמדי אותי. ואת לא תלמדי אותי. אני אביא אלייך עיתונים, יבואו כתבים, יעשו לך קמפינג על הדשא. מה עשתה לך הבת שלי? את מכירה אותה בכלל? אני שמתי עלייך עין מהפגישה הראשונה של הוועד הורים, ואנחנו כבר דיברנו עלייך. וזה יהיה הסוף שלך. את גם תשלמי מהכיס שלך על הפסיכיאטר של הבת שלי. אולי תרגעי ותסבירי לי מה הבעיה? מה בעיה? מה בעיה? תגידי לי, מה זה 95 בגיאוגרפיה? עולה לך כסף לתת לה 100? כן, כי אז את צריכה להודות בזה שהבת שלי מושלמת. הבת שלי משפריצה מאיות. היא מושלמת. אבל את מתוסכלת מהחיים של עצמך, והחלטת להוריד ביגון שהולה את כל התלמידים בכיתה שלך. אז רק שתדעי, לא יעזור לך. מישהו מפקח עלייך בכלל? או בודק מה את עושה לילדים? אני רק חושבת על זה שהם סגורים איתך שם בכיתה ונהיה לי בחילה. ודבר נוסף, את הסלולרי, הבת שלי תשאיר פתוח. ולא מעניין אותי החוקים שלכם. אני צריכה אותה זמינה. הלו? רק רציתי לשאול, באיזה שעה יוצאים מחר לטיול? 9:15. וצריך להביא כובע, שתייה מצב רוח טוב. תודה. אל תבכי ילדה, אל תבכי, בעינייך נוצץ הסתיו.